שקיימים בהיסטוריה. מה כבר הוא אמר? מה כבר הוא אמר? מה כבר הוא אמר? נטור. כלב מה? למה? כי הוא מה? כמו כפרור. אבל לא הוא דק כמו כפרור? תמשיך לצחוק, יצלם אותך לראות לך לגיא באימון. איפה דרש שתצחק איתך? בוא נוציא את תזכיר לי שוב פעם? מה? איזה כלב? מי אמר לך את זה? אחד המפגרים. איפה הצבעות? נשאר כמו אז. אין, איפה נזלו כבר. אנשים אומרים פה, מה נחשבו? וואי, כואבת לי הבטן, אחי. ימין תרן 2. זה לא ייגמר, אה? בוא נרגיע את זה, גם חיות. איזה פארי. גורילות. בכלום. רוצה לצלם אותם ביחד? עם שוקו? בוא נרגיש, נצלם אותם ביחד.